פשוט אמר הדאטרה, הרבדיה, פשוט אמר הדאטרה של מכון תורה במדינה, הרב גוטל, פשוט אמר הדאטרה של כל היוזמות החשובות של שהתחילו בגוש קטיף, ממשיכים הלאה, כבוד חתן הערב, ידידי הרב יגאל קמינצקי. אגב, אני רוצה להגיד לך משפט מסוים. אפתע להתלת בדיחותה קצת. לפני הרבה שנים, 50 שנה, היה ברדיו תוכנית, מי שהזקנים יזכרים אותה, יש שאלות. כבוד הרב לוז, יישר כוח על ההרצאה המאלפת שלו. כל שבוע היו באים, מביאים כמה אנשי ציבור לזה יישוב, משדרים ברדיו, יש שאלות. לא זוכר מה הייתה השאלה, זוכר שם היה יגאל ידין, והיה מנחה בשם יגאלוסין. בערך אני לא זוכר את כל השמות האלה, הפעם זה היה, תפס לי, זה לפני 60 שנה אולי. אני לא זוכר מה הדיון היה. אז יגאל ידין אמר לי יגאלוסין, אבא שלי היותר צנוע אבא שלך. אבא שלי קרא לי יגאל. אבא שלך קרא יגאל. אני יותר צנוע. לא, לגאול, יגאל, מי אני? יגאל, אני יכול. אבל לא צודק. יש מברה חריפה של האדמור מזוויצה. הוא אומר, למה כתוב, עלו מושיעים בהר ציון, שפוט הרסיו, אתה שם מלוכה. עלו נושאים. אלה שיבשעו, ילו הר ציון. מה זה המושיעים? אומר, הפסוק מדגיש, נושאים זה פסיביים, מושיעים זה אקטיביים. הפסוק רוצה גאולה אקטיבית, לא גאולה פסיבית. לצאת מהגלות צריכים אקטיבית. יגאל, לא יגאל. אני מאחל לך עוד הרבה שנים טובות, יוזמות ושל דחיפות ושל אקטיביות. ענייננו. בשולי הרצאתו המאלפת של הגאון הרב לוז, זה פתח למה שאומר אחר כך. הבעיה כפי שראיתי בסוף הייתה שהשלטון הבריטי שאז בארץ, שידוע את הסמכות להוציא לפועל. נכון, החוק הבריטי הכיר בסמכות בתי דין רבניים, המעמד האישי. אגב, החוק היום הזה הוא בעצם ממשיך את החוק האנגלי, שהוא המשך החוק הטורקי. שהחוק הטורקי הכיר לכל עדה לדון בדין האישי לפי העדה שלה. החוק הבריטי, מועצת ההוד מלכותו בשנת 22, המשיכה את החוק הטורקי. וחוק הדיינים, זאת אומרת שהיא הגימה למשחק את החוק האנגלי הטורקי, שבמעמד האישי יש סמכות להמשיך הלאה יהודים וכל כל דת אחרת, להמשיך הלאה בדין האישי, להמשיך את המסורת שלה. תודה רבה. ברוך אתה אדוני, ברוך אדם שהכל ידעו. אז בית הדין הרבני, שקיבל סמכות לדון, פסק הלכה, חייב את האב לשלם. צריך לנמק את זה, כי צריך להביא את זה לאישור, להוצאה לפועל, דרך בית המשפט, הבריטי. כשהבריטים ראו, תגמול את תמצית הפסק דין, צ'ריטי, באנגליה צ'ריטי זה וולונטרי. אין, אצל הגויים צ'ריטי זה לא יכול להיות חובה. אין מושג לגויים כזה. הגויים, צ'ריטי, אתה לא רוצה, מה פסק הדין הרבני אומר צ'ריטי? זה הופך זה חובה? אין דבר כזה. הרב הרצוג שהיה, הכיר טוב את המשפט האנגלי, את ה... הוא בא משם והייתה לו השכלה כללית רחבה מאוד, הבין את הבעיה, אמר, אנחנו נתקן תקנה שתניח את דעתם של הבריטים, נכתוב obligation, שזה חובה, ולא... אז הבריטים, אם אובליגיישן זה משהו אחר, ויש סמכות לבתי הדין לחקק תקן תקנות, ועדי כך הם יכולים. עכשיו, התקנה הזאת תוקנה בצורה מיוחדת. הרבנות הראשית כינסה את כל רבני הארץ, ואת כל ראשי המועצות, וראשי הקהילות.
אני לא יודע כמה אנשים היו שם, אבל מאות אנשים היו שם, ציבור גדול של בתי הדין, רבני הערים וראשי הקהילות, יחד החליטו את ההחלטה. עכשיו תמיד, מדוע עצור את כל זה? תקנה ציבורית שקופעת חובה כזאת, שתהיה אלה, תוקף וחי הלכתית, היא צריכה להיות ציבורית לציבור כולו. מדינה לא הייתה אז, שלטון לא היה, כנסת לא הייתה, הסמכות היחידה שהייתה בארץ זה הציבור הגדול הזה שכל רבני ישראל וראשי הקהילות הם הסמכות. והסמכות הזאת הפכה את זה עד היום לחוק מחייב. אני לא יודע כל הפרטים של מה שהיה אז, אבל מי שרוצה, רב הרפתיק כתב על זה מאמר שלם, מי שעושה את זה, הוא גם משפטן, והבין את כל והביא את כל ההסברה, מה התוקף של התקנה השמות הראשית. זה פרט על מה שאני עושה כזה עכשיו. המושג מדינה, יש לו כוח הלכתי גדול. וזה אשמח הנחות יסוד אחרות. כמו שאמרנו קודם, לציבור יש סמכות גדולה מאוד. והציבור יכול לתקן תקנות, חוקק חוקים. ועדי כך גם ההלכה מכירה, מוחייבת בעצם אותם תקנות של הציבור. הדבר אברהם, סימן א', מעריך מאוד, ועושה לקשר כמה מושגים, הופך אותם בעצם למשוואה אחת גדולה. דינה הלכות הדינה, הפקר בדין הפקר, תקנות הציבור, כל זה הופך להיות בעצם משוואה אחת גדולה, שזה הכל סמכות אחת. סמכות של הציבור. עכשיו, דין הלכות הדין, אז גם כן בסמכות הציבור, וכאן זה, נכנסים כאן באמת שאלה, מה המקור סמכות דין הלכות הדין? יש רעיון מפורסם, כולם יודעים עדיו, שזה שחוק המלך, שהמלך אומר, הארץ שלי, הכל שלי, מי שרוצה לגור כאן, מחויב לחוקים שלי, מי שלא רוצה, שילך מכאן. זה חוק המלך. הרמב״ם אומר משהו אחר. גם הרשב"ם במסכת בבא בתרא אומר גדר אחר. הרמב״ם אומר, חוק המלך הוא מלך, החוק הזה הוא חוק, משום שהציבור מכיר במטבע שלו. כלומר, הרמב״ם אומר שהמלך לא מספיק. צריך שהציבור מכיר זכות המלך. ואיך אני יודע שהציבור מכיר במלך? כדי שהציבור מכיר במטבע. בגמרא יש הבדל כידוע בין מטבע שפסלת ומלכות למטבע פסלת ומדינה. מדינה זה הציבור. המלך יכול להנפיק מטבעות, ככה הם מקובל. עד היום, המושג מטבע זה מושג שלטוני, מלכותי, שהמלך הוא זה שמנפיק מטבעות. והציבור כולו משתמש במטבע, עם הבנק ישראל, נגיד בנק ישראל, שהוא מצב בעצם נציג החוק והשלטון, חותם על השטרות שלנו, והשטרות שווה 20 שקל, 20 שקל זה השווי של הנייר הזה. כי מי כתב על זה? נגיד בנק ישראל חתום על זה. ונציג ישראל הוא בעצם נציג השלטון. ואז אני הולך לקונה ב-20 שקל, זה השווי של השטר הזה. אם הציבור לא סומך על זה, ב-20 שקל, אם לא 20 שקל, הציבור מעדיף מטבע אחר, השלטון לא שלטון. זה כלל ברזל בעולם. המלך יכול מטבעות, יכול לשלוח את המשטרה שלו. זה לא יעזור כלום. הציבור לא יקנה במטבע הזה, הציבור לא ישתמש, לא יסמוך על זה. אתה תבוא, אם נניח, זה מצרך מסוים שווה 20 שקל, אבל יש אינפלציה נוראה, ו-20 שקל האלה שווים 10 שקל, אבל כוח הקנייה שלה הוא חלש, יש אינפלציה. המלך אומר, זה 20 שקל. החלבני לא מוכן למכור, תביא לי מטבע אחר, תביא דולר. תביא לי מטבע רציני. השקל, הייתה תקופה שבשקל כמעט, בור השם היום, השקל הוא אחד המטבעות החזקים בעולם. בור השם, ואחד הפלאים, ואחד הניסים הגדולים של מדינת ישראל. נוסף לנס של טראמפ עם כל הביקורת עליו. גם בכל זאת, החיים מניסי ניסים. הכלכלה של ישראל, משהו שאין לו חבריה בעולם.
איך הגיע למצב כזה. אז אני זוכר כילד, אספתי בולים, אני יושב הרבה אספו בולים. בין היתר נאלצתי לאסוף גם בולים של גרמניה, זה חלק מהבולים. אני זוכר בול של גרמניה, בול ארוך, היה כתוב, מודפס מרק אחד, ועל המרק אחד היה תוספת שחותמת 100,000 מרק. אז אבי הסביר לי מה קרה פה. גרמניה הייתה אינפלציה נוראה. מי שהלך לדואר לקנות בול במרק, היה צריך לסחוב איתו עגלה של 100,000 מרק. ועד שהוא חזר, זה עלה 200,000 מרק. אנשים הלכו עם עגלות מיליונים של ניירות לקנות כיכר לחם. זה היה משבר נורא. ימח שמו, שאתה רוצה להגיד את שמו, השטן הנורא שהרס, שעזרנו 6 מיליונים, עלה בגלל זה. זה ששלטון התערער. שפרו חלם בחלומו שיש, שהפרות, רכות הבשר אוכלות את האבות השמנות, ושהשיבולים מדגגות אוכלות את השיבולים המלאות והטובות, מבין טוב מאוד שכאן זה משהו כלכלי. לכן כל הפתרונות שאמרו החרטומים לא מצליחים להם. ראה שיוסף אמר לו, זה חריש וקציר. אם אין חריש וקציר, אתה לא מלך. מלך שהציבור אין לו מה לאכול, הוא לא מלך. לכן כל כך תפס טוב שמי שיציל את מלכותו זה יוסף, שהוא זה שיציל את הכלכלה המצרית. בזכותו הוא יהיה מלך, בלי יוסף הוא לא יהיה מלך. מה רמה אומר? רמה אומר שצריך גיבוי ציבורי לסמכות למלך. למרות שהמלך בתואר, הוא יישאר בתואר, אבל הסמכות אין לו. כי הציבור לפועל לא מכיר בו. מה שקובע את המלכות זה ההכרה הציבורית בפועל. עכשיו מעניין איפה לרמה לקח את זה, חוץ מהמקורות שהבנתי שככה השכל הישר אומר, שבלי גיבוי ציבורי, מה שהרמה אומרת, מטבע של פסלת מדינה זה יותר חמור ממטבע של פסלת מלכות. בגלל שהמדינה לא מכירה, אין תועלת שהמלך נותן לזה גושפנקה. אגרה, בשם סמרטט, כדרכו אומר, עיין מגילה י' ד'. מה יש מגילה י' ד'? מגילה י' ד' שם סיפור אחר, סיפור הגברה דנה שם עם אביגיל ודוד ונבל. ודוד רצה להרוג את נבל, כי נבל לא עלה לו מיסים. וכמה לומד, הוא לקח את יחגור את דוד חרבו, הוא עשה בדין של 23, דנו תנדי נפשות, ורצה להרוג אותו. אביגיל חוכמתה, אמרה לו שם נאום נמלץ, חזן לתמציתים את הנאום שלה בשלוש מילים. עוד לא יצא טבעך בעולם. יוציא מטבע מהכיס, מי חתום מטבע? לא חתום, המטבע העתיקה הייתה יצוקה עם, וכאן אני רוצה להדגיש, בעם ישראל לא דמות המלך, אלא שם המלך. בעם ישראל אין מטבע עם דמויות. עד היום באנגליה, יש הדמות של הבובה ההיא, שנקראת ויקטוריה, אליזבת, סליחה. מה שנותן לה כוח זה רק זה שנמצאת על המטבע. עד היום, מה שאומרים שלא יקרצו את המטבע, אנשים לא רצו לראות צורם מטבע, כי זה חשש לעבודה זרה, זה תבליט של פרצוף אדם. בעם ישראל, בכל מטבעות שמצאנו, כל המטבעות רק שמות. ורק צורות של כלי מקדש, של רימונים, של תאנים. עם ישראל שמר מאוד, גם המלכים הגרועים שהיו ינאי ואחרים לא העיזו, אפילו הורדוס, לא העיזו לעשות מטבע עם פרצוף שלו. בעם ישראל, זה מטבע כזה לא הולך, הציבור לא משמש בה. אז אומר, לא דבר אבל, אומר הגרה, עוד לא, אין לך מטבעות. אתה נמשכת למלך על ידי שמואל הנביא. שמן הקודש, שמן המשחה, שעשו למעול בו, רק מלך וכהן גדול נמשכים בו. אתה נמשכת למלך, על ידי בהוראה נבואית, אבל עדיין אתה לא מוציא מטבעות. הציבור לא מכיר אותך. נכון, פה באזור הזה, אתה עם הגדוד של 600 איש שלך, אתה שומר כחומה על כולם, זכותך גדולה מאוד, אתה כאין מלך פה, אבל אתה לא מלך ארצי, משום שאתה לא מדביק מטבעות.
דוד עבודה למה, ברוכה את, ברוך תמך, קיליתיני היום מבוא בדמים. הצלת אותי מלהרוג אדם. כי הוא חשב שהוא מלך. דיבר שהוא לא מלך. היא צדקה. הנושא הזה נמצא בהרחבה בהרבה מקומות. יש תשובה של אבן אליעזר. הוא דן בשאלה אחרת לגמרי על ירושה ברבנות, אבל הוא דן בירושה במלכות. ושם בסימן שמית ב', בין היתר, הוא מדבר גם על העניין הזה, הסמכות של המלך, הוא מביא ירושלמי, שאומר שדוד המלך, שברח מפני אבשלום, הביא סעירה ולא סעיר, כהדיוט. כי באותם שישה חודשים, שהעם הלך אחרי אבשלום, הוא לא היה מלך. וכן דוד המלך, למרות שהוא נשך די שמואל, הוא חיכה בחברון שיבואו אליו זקני יהודה, משכו עוד פעם, והמשיכה השלישית הייתה רק אחרי שבאו גם זקני ישראל. וגם חזרה מאבשלום, הוא חיכה שלוש פעמים, שיבואו אליו כל הזקנים, רק אחרי שחזרו אליו ואמרו לו, הכירו בכמלות וחזות מלך. מלך זה מי שהציבור מכיר בו. זה יסוד גדול מאוד. נכון, מימי הרמב״ם לא הייתה אפשרות לבחור הידי פתקים וניירות, בצורה כזאת לא הייתה אפשרות. היום צורת ההכרה בשלטון זה ידי הבחירות. אם יש בחירות ויודעים שהרוב ציבור רוצה את פלוני, אז הוא מלך. אם הציבור לא רוצה אותו, לא מלך. זה היסוד של המשטר היום, היסוד של הדמוקרטיה הוא בעצם כבר נהוג בתורה. מלך זה לא רק מי שנמשך. ולא רק סנהדרין, לא רק נביא, שנבין, צריך הסכמה ציבורית. בלי ציבור רחב מכריע המלך, הוא לא מלך. מכאן דברי הרב המפורסמים, במשפט כהן, שבחר הוא אומר שהדברים מסתברים כך, שכשאין מלך בישראל, חוות הסמכות לציבור. כי הציבור הוא מקור הסמכות של המלך. וכשאין מלך, זה חוזר את הציבור. והציבור בהסכמה ציבורית רחבה, בדרך כלל הרוב, ככה רבים לעתות, הרוב הוא זה שקובע מזה המלך. והמלך סמכות תגיד תקנות. אני עכשיו חוזר דווקא לאותה בעיה שהייתה עם מפני הרבות הראשית, אז מלכות לא הייתה, אבל ציבור היה, וציבור כזה יש לסמכות, לפחות כלפי עם ישראל, לכן הרב הרצוג יכול היה לעשות את התקנה הזאת בהסכמה ציבורית רחבה, לעשות את התקנה שמעבר חוק מחייב. בימינו זה הדבר כזה יכול לבוא את הכנסת, אבל הכנסת נזהר שהכנסת לא תעשה דברים בניגוד לתורה. אבל אם הדבר לא מנוגד לתורה, וכאן השאלה יכולה להיות, אני לא חושב את השאלה הזאת, האם כשהאישה היום מרוויחה יותר מהאיש, האם יש מקום לתקן תקנה לומר שהאישה תהיה חייבת? אני חושב שהיא פתוחה. יש איזו מידה רבה של צדק, שלא ייתכן שהוא מרוויח רק 8,000 והיא 80,000, שהוא רק כיסה בהוצאות והיא תהיה פתורה. יש מקום לומר את זה שגם היא תשתף בהוצאות, כמו נכון, שאב חייב זאת בניו, אבל המאישה, יש לה, למה שהיא תהיה פתורה לגמרי? אז זה בטוח, אבל צריך לבוא לא מתוך תפיסה שוויונית, כאילו יש הבדל גברים ונשים, וחובת הפרנסה עד היום תתן לגבר ולא לאישה, זה אמירה עקרונית. חובת הפרנסה על הבית מוטלת על הגבר, לא על האישה. והכתובה היא כתובה עדיין. נכון שאפשר לעשות הסכמים נוספים, אבל ניסיוני יכול להגיד כרב. כבר אני חושב לא שניסיון. כראשי ניסויים, וכדיבר עם זוגות, עשיתי אולי, לא יודע, 1,000 זוגות, כמה מאות זוגות עשיתי. וכשדיברתי עם הזוג, ואמרתי להם את הכתובה, מה המשמעות של הכתובה? ושזה הבעל מחייב פרנס. אם אתם רוצים, אתם יכולים לחצות את הסכם אחר, שיתפרנס אותך, ויתפרנס את המשפחה. בבקשה, אתה הסכם אחר, נאשר אותו. אחת לאלף לא מצאתי שהסכימה. לא משנה מאיזה רמת חיים היא, מאיזה מקצוע יש לה, מאיזה חילונית או דתית. לא זכיתי בחיים שלו שאחת לאלף הסכימה, ותמיד אני קרצה לו, אתה שומע? אתה שומע? תמיד זה היה הקריצה הזאת. לא זכיתי אחרת. כי שם מבינה, נכון, עכשיו היא יכולה לפרנס, אבל טוב, יש לה עוד תפקיד בחיים, היא צריכת אימא, היא צריכת עקרת בית גם כן, עם כל זה שהיא מנכלית, עם כל זה שיש לה קריירה, יש לה עוד קריירה בחיים, להיות אם משפחה.
מבחינת קריירה הזאת, היא לא יכולה לקחת את עצמה את כל האחריות, שהגבר יקח את האחריות. מבחינה זאת, אמירה צריכת אמירה. אבל מצד שני, אם האישה פחות מרוויחה יותר, למה שלא תשתף, אבל זה, מה אני רוצה כן לומר? זה סמכותה של מדינה. כשאנחנו מדינת ההלכה, וכאן אני רוצה להוציא מדיבם של כל אלה שדברים את ההלכה, כדבר הראשון שמדינה ההלכה תעשה, לכפות על כולם נניח תפילין. נכון, יש בהלכה מושג הזה, ומגדימה בכתובות, שמי שלא רוצה תולוליו, כופין אותו עד שתצא נפשו. ההלכה שאני לא יודע, אי פעם קיימו אותה. הרמב״ם לא מביא אותה. לא שהרמב״ם לא חולק עליה, ברור שכפייה על מצוות ישנה. אבל זה עניין עקרוני שאפשר לקיים מצוות. האם בפועל כפו על מצוות, השאלה האם יש תועלת רבה בכך שאני אחריך יהודי לתולוליו. נכון, יש סמכות, ויהודי חי במצוות, ואפשר לכפות עליו. אבל האם זה תפקידנו לעשות את השעדשים קיימו מצוות אף זו כפייה? זה לא דבר בימינו. גם בימי קדם, מסופקן לי כמה מקרים היו שכפו אדם לתולוליו. נכון, הוא חייב, ומותר לכפות עליו. ואם רוצים, אפשר לעשות את זה. אתן שיקול דעת, כדאי לעשות את זה? כדאי שיש בהלכה הזאת? זה משתלב שהוא ינענה את הלולב על כוחו? אין ספק שבימינו, בעולם הדמוקרטי שאנחנו חיים ביום, כבר זה כבר כל הפסקים אומרים, זה לא רק שלא מי תועלת, יביא רק נזק, יביא רק ריאקציות. אם אתה רוצה שיהודי בעת איתו לולב, דבר איתו, תשפיע עליו, ותכריח אותו, תשיג רק את ההפך הגמור. חזון איש אמר את זה, שימינו כל הדינים האלה של כפייה לא מעשיים, משום שזה רק יגרום נזק לזה של תועלת. אז להגיד שתפקידה של מדינה, ראשית כל לכפות על יהודים, קיים מצוות, מכילה. מה גם? שזה לא עושה מדינה. הרי הכפייה המצוות זה כל בית דין. מה זה כל בית דין? יש מחלוקת קצות נתיבות. אם שלושה אנשים יכולים לכפות את יהודי כמצוות. בסימן ג' יש מחלוקת קצות נתיבות. האם כל שלושה אנשים יכולים לתפוס לך אדם בחוב ויכולים? אז אם נאמר שיש דעה שאומרת שכל שלושה אנשים יכולים לתפוס לך מדינה שזה, כל שלושה אנשים יעשו את זה. ובית דין מסודר ודאי יכול לעשות את זה. אז מה צריכים מדינה בשביל זה? כפייה על מצוות זה עניין שנוגע לכל אדם אדם. שורש הכפייה על מצוות בעצם הוא מצוות כל ישראל ערבים זה בזה. אני רואה יהודי לא מקיים מצוות, אני חייב לדאוג לך. אם אני יכול לקחת לכפות עליו תיאורטית, אני יכול לכפות עליו. כל שלושה יהודים יכול לעשות את זה. שזה צריך מדינה דווקא? זה גם בגלות החזות. זה חושב משפט. זה אפשר היה בכל מקום. מדינה צריכים לשמוע משהו אחר. לדוגמה שמענו עכשיו. מדינה צריכים לסדר החברתי. למטרות הדתיות שיהודי יקיים מצוות, אין זו מדינה. זה כל בית דין יכול לעשות. ועושה את זה. ואם לא עושה את זה, מסיבות שיקול דעת שזה לא כדאי, גם מדינה לא תעשה את זה. אני אגיד שתפקידה המדינה לכפות יהודים. זה לא נכון. תפקידה של מדינה, כפי שאמרת, לחזור למלכות. מה הגדול של מלך? עיקר הגדול של מלך הוא לתקן את העולם. לגדוע זרוע של רשעים. האור שמח אומר שלא מצאנו, אומר שתפקידה של מלך, באותם דברים שהתורה נדעת לסמכות, לעשות דינים חריגים, לדון על פי עד אחד, ואפילו לתלות אנשים שיהיו תלויים ימים רבים, כל מה שהתורה נתנה לו, סמכות הזו, זה רק דינים חברתיים, אומר. נגדו הרשע, נגד גזל, נגד רוצחים, פושעים, אנסים. לא עובדים אחרים. בעניין שמצוות, זה לא תפקיד המלך. הסמכות המלך, זה התפקידו העיקרי, לגדוע זרוע רשעים. אגב, גם מלחמות שמלך עושה, וזה זרוע רשעים. כי התורה לא בעד מלחמות סתם. אימפריאליזם זה לא שייך ליהדות. הרמב"ם אומר בסוף הלכות מלכים, לא נתבעו לרדות בגויים. סתם לכבוש ארצות. אנחנו נפוליאון, אנחנו כל אנשים... דוד המלך כבש את ארץ ישראל. ודוד המלך לא עשה דבר שלא על פי בית דין. אדמוני יפה עיניים הפי עיני העדה, על פי חכמי ישראל. חכמי ישראל נתנו לרשות דוד המלך לעשות מה שהוא רוצה.
רבין אחר לא עשה את זה. כן, הוא העניש את כל הרשעים. ומואב עשה דבר נורא והיום, כי למיד לבד לקחת הגויים שצריכים לשמור על סדר. כלומר, מלחמה נגד גויים שרוצים להתנכל עם ישראל, זה צדק. כמו שהמלך מחויב לעשות צדק בתוך המדינה, הוא חייב לעשות צדק גם מסביב. שהמדינה שאותה הוא מנהיג אותה, תוכל לחיות בשלום או ביוש או בצדק. העיקר זה צדק. המילה צדקה מופיעה אצל כל מלכי ישראל. דוד המלך עושה משפט וצדקה אוכל לבוא. יואב על הצבא. העיקר זה המלך, ושלום המלך מה ביקש? לב לשפוט את עמך הכבד הזה. נכון, שמבטיח גם דברים אחרים. בתהילים, בפרק ה' ב'. תן צדק למלך. כל זה, המטרה של המלך היא לעשות צדק במדינה. במדינה, כמובן, בתוך המדינה, וגם המדינה עצמה צריכה זכאית לחיות בצדק מול כל אויביה מסביב. אבל לא מעבר לזה. יש גמרא מסכת ברכות, וגם סנהדרין, הרבה פעמים תמתי, עד שמצאתי הסבר. יש כינור דוד, הכינור תלוי מעל כמעל מיטות של דוד, רוח צפונית נושבת בו, והיה מנגן מאליו, והיה מתעורר, ועוסק בתורה, ושירים אותו שבחות, עד שהגיע עלה השחר, נכנסו חכמי ישראל זו, מתחיל, ועוד מלכי העולם כולם סרוכים על מיטותיהם, עד שלוש שעות אחרי הזמן, נניח כבר עלות השחר כבר עסק בהנהגת המדינה, ניסו חכמי ישראל, אמרו לו, עמך ישראל זכוי פרנסה. אמר, הלכו התפרנסו זה מזה. אמרו להם, הקומץ המשביע את הארי, ולעברו אתם וחולייתו. אמר להם, לכו פשטי בגדוד. מיד מתייעצים עם אורחים ותומים, ועם בנייהו. מה זה? עמך ישראל זכוי פרנסה, לכו פשטי בגדוד? מה, אנחנו ליסטים? אין לנו מספיק לשם בגדוד? מה הפירוש? הם מתייעצים סנהדרין, ואורחים ותומים הסכימו. הייתכן שסנהדרין ואורים ותומים יסכימו לעשות פשיטת גדוד רק בגלל שיהודים לפרנסה? מי תראה את זה? נצאת מרגלות הים, ירבים הגוליות וסנהדרין, אומר, ברור לי כשמש, שאין הכוונה שפשיטו בגדוד כמו שמפרשים. הבעיה היא שגדודים של גויים פלשו למדינה ועושים גניבות חקלאיות. ועושים שמות בחקלאות. צריכים פה לעצור את הגניבות האלה, צריכים לעשות משהו. פשטו בגדוד הפולש הזה, שמזיק לכם, הוא לא בא להרוג, הוא בא לגנוב. צריכים ללחם נגדו. כי מה זה, למה ישראל אין פרנסה? יש פרנסה, יש חקלאות, יש גשם, יש שמש, יש, אלא מה? אתה עובד, וכל עבודך ירד את תמיון, כי יש בלונים, יש שורפים לך, עושים לך בעיות. שם זה, הדוגמה לא מוסלחת, כי שם זה מש, רוצחים. אבל אני מדבר, שבאים אליך, משחיתים את היבוא שלך, זה דוגמה של גדעון יותר נכונה, גם גדעון זה היה גדעון המדיינים, שהוא החובט בגת, משום שלא פחדו לדוש בגורן, שיקחו להם את המזונות. אז אתה עובד, וישראל מתפרנסים, אבל הפרנסה בסוף ניקחת מהם, כי לוקחים לך את מקורות המחיה. מתאים, יש לך נהר, בא מישהו שכן בחוץ, ומתא את הנהר במקום אחר, ולא שרח לך מים. אז מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לשתוק? איפה הצדק? פשטו בגדוד. פשטו בגדוד פירושו להחזיר את הצדק למקומו. שיהיה צדק, שהמדינה תוכל להתפרנס. זכותו של האדם להתפרנס, זכות המדינה להתפרנס, ואם יש נזקים, יהיה כאלה שמפריעים למדינה לנהל את החיים הכלכליים שלה כמו שצריך, אין ברירה, צריכים להילחם. וזו מלחמת מצווה של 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 כן, של נגד עמלק, נגד המקנן, או אפילו לא יד ישראל יצר. צריך שבא לגנוב, בא להרוג. בא לגנוב, אז השאלה הגבולית, איפה תמל וקש? איפה הגבול לתמל וקש, שזה חשש שיתפשט לשאלה של גם נפשות, או זה רק יישאר עניין כלכלי בלבד, אבל עניין כלכלי שלא מאפשר לך קיום בכבוד מסודה מסודרת, לכן אין ברירה אלא לכם.
אז מה שאני רוצה לומר מכל זה, שתפקידה של מדינה לעשות צדק. זה תגיד המלך. ברוך שמח מדגיש זה בצורה חד משמעית, שזה תפקיד המדינה. בסך החדש, הרב ישראלי יצא לאחרונה, הוא מביא, את הרוך שמח וחולק עליו, ומקשה קושיה עליו, מקשה אחת בלבד, בעצמו אומר, שאתה רץ אותה, הוא אומר, מצאן גברים אחרים. אבל לפני שהקושיה שלו נביא קושיות שאחרות. מצאן שמלכי ישראל ביהו עבוד הזרה. שאול המלך ביער את אהובות העדיונים. יושיהו ביער את אהובות הזרה. חזקיהו הרס הבמות. ואותם מלכי יהודה שלא הרסו את הבמות, התנך אומר עליהם, עוד העם מזבחים כרב הבמות, לגנותם של חכמי ישראל. זה בנה של מלכי ישראל. זאת אומרת, מלכי ישראל היו צריכים את הבמות לבאר. מלכי ישראל היו צריכים ללחם לעבוד הזרה, לעבוד העידונים. מצאנו שמלכי ישראל לא רק דברים חברתיים, גם דברים אחרים עשו. ויותר מזה, המקדש. מלך בית המקדש. בהחזקת המקדש. אנחנו רואים את זה אצל גם כאן, אצל יושיהו ויואש. יואש גם הורד הכהנים איך לחלקל את עניין המקדש, שהמקדש יהיה מסודר, שהכספים ינתנו בצורה נכונה, שיבדו בתיק הבית, רואים שהמלכים יתערבו גם דברים אחרים. טוב, אין ספק, שימו לכל דברים האלה דברים ציבוריים, שהקיומו של העם מותנה בהם. עם ישראל, המייחד אותו, זה עם שאנחנו בני אברהם יצחק יעקב, האמונה באל אחד. שיש עבודה זרה, זה חיסול פנימי של עם ישראל. עבודה זרה בישראל היא דבר חמור. רק דוגמה אחת, שלא כנס אליה בהרחבה, עיר נידחת, יש לה הלכות מיוחדות מנם, בסייף, וגם קטנים נהרגים, וכל המשלים, זה דין אחר. מהרמב"ם מורה נבוכים משמע, שעיר נידחת זה מלחמה. כשעיר עצמה, עיר שלמה, הרים את נס המרד נגד אלוקי ישראל, זה אויב פנימי. אויב כזה עולים מלחמה, מלחמה של כלים אחרים, מלחמה אתה לא סוכל, לא שורב, מלחמה אתה בסייף, ואתה לא יכול להבחין מקטנים לגדולים, אתה נלחם, ושורף כל העיר. זה דין גדר מיוחד. מקום, זה סכנה לאומית. עבודה זרה זה העבירה החמורה ביותר שעליה המלכים היו צריכים אחרים. או הבמות, הבמות זה לא עבודה זרה, הבמות היה, יש בית מקדש, מקום פולחן אחד, כולם בני השם מקום אחד. באים אנשים, עושים במה לעצמם, יכול להיות שם שמיים. אני אתן לזה שאם המקדש יהיה בימינו, אז תהיה בעיה כזאת. מי הכהן הגדול? יהיה ספרדי. אז מה יגידו, האשכנזים יגידו, מה ספרדי? אני אלך לא, אני אעשה במה שלי, בדץ. כל במה תהיה בדץ. יהיו במות כמוסר בדצים. כל אחד עושה בדץ לעצמו. אני אלך שמה לשוחטים ההם, ולכהנים ההם, למזרוחניקים האלה, או לגודאים האלה, או לספרדים, אשכנזים, אני במה לעצמי. עכשיו, זה גם אין בית מקדש. אני חולק על אחי בנושא הזה. בית המקדש, אתה לא תבנה. קודם כל תדאג שעם ישראל יהיה מאוחד בבית המקדש. מה, אתה הולך לבית המקדש, תבנות עכשיו. אי אפשר בית המקדש. איזה נוסח יש שם? צריך קודם כל הסכמה ציבורית שנוכל לחיות, לתפקד בית מקדש אחד. כולם צריכים בית מקדש, אבל כדי שיהיה בית מקדש צריך במות הרס וחורבן של כל עם ישראל. הכל שם שמיים, אבל שם שמיים לפעמים יודע, דרך שם שמיים עושים חורבנות יותר גדולים. קצור, מה אני רוצה לומר מכל זה? מדינת הלכה, עקרונה, זה מדינה של צדק. הדברים אחרים, יש מספיק גופים שיעסקו בזה, המלך יכול לעזור להם, לתמוך בהם, לעודד אותם, את התקציבים, את השוטרים, זה הכל המלך יכול לעשות, וצריך לעשות. אבל הסמכות העיקרית שלו, התמיד שלו, זה הצדק. הרב ישראל שואל שאלה אחרת. הוא שואל, יהושע, שהיה לו דין מלך, הרב מביא זה, שהרג את החן, דן אותו. מה העבירה שאתה חן הייתה? העבירה שומל בחרם. זה העבירה מהמקום. למה ישוע דן אותו בדין מלכות? יש איזה נציב. הנציב בשיט, בעמק שאלה, קובן ב', שואל את השאלה הזאת, על מדוע ישוע כך
ראה באחן עברה כוח חמורה. משום שאומר, הייתה פקודה. זה הייתה מלחמה. וניתה פקודה, לא אומר בחרם. זה חלק, גם כמו של המצבא. המצבא כזו מקפידים מאוד לכך. שעשו כך שלל. לא צריך להסביר לנו שברגע שיש מלחמה, ברגע שעתים על השלל, הייתם מתפרק. צריכים, חייל צדד, תפקידו להילחם. שלל עלול לגרום כך שהאנשים התפרקו מהמסגרת הצבאית שלהם, יעסקו בדברים אחרים. לכן עשו כעת שלל. נכון, לפי הלכה מותר. כתוב בתורה, התורה מתירה. אם כאילו, לא תמיד. יהושע ביריחו החליט שלו, מסיבות שונות, זה היה בשבת, וזה ראשונה, אז חרם, יש סיבות שונות שישוע בריחו החליט אחר. גם מרדכי ואסתר עשו את הדבר גם כן. ובזל שחור את ידם. היה מותר. מה? יש מישהו שזה עמלק. יותר פשוט להגיד, רצו שילחמו שם שמיים ללא שום פניות צדדיות. ולכן אמרו, ובזל שחור את ידם. סמכותה ש... סמכות הצבא לומר, האדם עכשיו הולכים מלחמה, לא עוסקים בשום דבר אחר חוץ מהמלחמה. זה עניין צבאי. והם, רשוע ישמח על מה שבני גד וראובן אמרו לו. בני גד וראובן באו לישוע ואמרו לו שהם התחייבו למשה רבנו שיהיו חלוצים, אמרו תנאי אחד. כל איש אשר יברא את פיך יכול להיות הצבא ביומת. כלומר, אנחנו עוסקים להיות הסיירת. בנגד, תרף זורף קודקוד. אנחנו יהיה הסיירת. אנחנו נהיה לפנים. אבל אנחנו מצפים לך שאתה תתן פקודות, ומי שלא יבד פקודה יענש וימות. למה? אתה שלח אותנו, נניח, לאיזה מקום מסוים, מתוך הנחה שאחר כך יבואו אחר כך הדרגים, יבואו אחרים ויתמכו בנו. אבל שם פתאום התחיל ויכוח, כן פקודה, לא פקודה, ואנחנו נשאר תקועים שם לבד. אנחנו לא מוכנים להיות חלוצים אם אחרינו הצבא לא בא איתנו ואתה חי לכך. צריך פקודה ומי שפר פקודה בשביל מלחמה חיים איתה. הנושא מסביר שהפרת פקודה בשעת מלחמה זה סכנה למלחמה כולה, זה פיקוח נפש. פיקוח נפש מצדיק עונש מוות. והוא עכשיו אומר שגם הבעיה של אחן הייתה שבשעת מלחמה יהושע נתן הוראה והוא עבר פקודה. אז לא המילה בחרם הייתה חמורה, הפרת הפקודה הייתה חמורה. כי אם כל אחד יחיל בשעת מלחמה לקחת שלל בניגוד הפקודות, זה סכנה אחרת לצבא. ואז הצבא מתפורר, ואז אין צבא, אין מלחמה. ויכוח נפש, הוא קורא לרודף, הוא קורא. הוא מסיב מסיבות נוספות. הרי לא חזרנו אותם לעיקרון. מה שאני רוצה לומר מכל מה שהבאתי, שעיקר תפקידה של מדינת הלכה, לדאוג לכך שהמדינה תהיה מדינת צדק, שיהיה סדר, לדאוג לצד החברתי, האנושי, זה תפקידו של המלך, שלא יהיה רשע, שלא יהיה עוולות, שיהיה שוויון, שיהיה צדק, זה תפקידו של המלך. הדברים אחרים, יש עוד אחרים, יש רבנים, יש סנהדרין, יש בתי דין, יש... דברים אחרים יעשו את אחרים, והמלך צריך לעזור להם, המלך אסור לו, אמר נסד. אבל מצד שני, הסמכות העיקרית שלו, היא הסמכות הזאת לעשות במדינת צדק.